סדרה חדשה בדיוק הבוקר, ואם אפשר אוקיי ולייק, אז תודה. בואו נתחיל ונכיר לכם את הדמויות. בואו נתחיל להגיד לכם את השמות. לה קוראים לי, לא, אבא קוראים דור, ולאמא שרון. אז עכשיו באמת בואו נתחיל את הסדרה. ומי שמכיר אותי מהטיקטוק, מכיר אותי. אנחנו עברנו ליוטיוב. לא עברנו ליוטיוב. אני אעשה עדיין סרטונים. בואו נתחיל. נו, נכנסים כבר? כן, הבית פתוח. אתה רואה שהבית פתוח. טוב, שמעתי פעם אחת. טוב, אז אני אדובר בסוף את הבן. כן. טוב, אז בואו ניכנס. טוב, אמא, אני רוצה לראות את החדר שלי. קודם כל נראה את הקומה למעלה, ואז את יכולה ללכת למיטה ולעשות מה שבלך. טוב. אוקיי, חכו לי. זה הסלון. יש להם עגלה לשים את ה... לא. שם יש שירותים ודברים, כן. טוב, אני רואה את הסלון כבר. זה הסלון. בלי הסלמי כאן. זה הסלון. כן. המטבח והסלון אותו דבר. טוב, עולים למעלה. כן. נביא אותה, נשגר אותה. הנה. טוב, יאללה, לכו תעשו מה שבא לכם. יס. החדר שלי שם, גם שלי. מה, אני אשנה איתך? לי, וצריכה לפתוח דלת. טוב, סתמים כבר. טוב. אז אני אשנה כאן. אוקיי. תגיד טוב. טוב, מה אני אעשה? לא יודעת. לא יודעת. טוב, אני הולכת לחדר שלי. טוב, הגיע הלילה וכולם התארגנו לבוקר. אוקיי, נו, אני אשים כבר פיג'מה. כי התקלחתי. כן, זה פיג'מה. איפה הפיג'מה? בדיוק קיבלתי את הבחור. הנה. לא צריך. יאללה, בוא נשים. בגלל אז נשים כאן. ואני אלך לישון. טוב, הלכתי לישון. טוב, אני גם אלך לישון. פיג'מה שלי. טוב, הנה הפיג'מה שלי. והנה שלי. לא הפוך, אני חושבת, לא משנה. והם הלכו לישון. טוב, אני אלך לראות חלק 2 כן מלא זמן, אז תגידו ביי.